הרבה שמעון. אתה תהילים ממרוקו? מה? תהילים ממרוקו. לא. של הסבא של אהרון כהן. בית העלמין של פז. הרבה כסף שופכים הקהילה היהודית כאן. אנחנו מול המצבה של ללה סוליקה, שיש לה הרבה מאוד זכויות. אישה צדקת מטנג'יר במקור, קבורה פה בפז. היא קבורה אומנם בפס, אבל כל הסיפור למעשה קורה בטנג'יר. קורה בטנג'יר, אבל כשמביאים אותה, מביאים אותה אל המלך כאן. פס על מנת שתשפט בפני המלך. למה לא בנית אל המלך? רגע, שנייה, רק התחלנו. סבלנו. למה היא מגיעה כדי להישפט בפני המלך? כל הסיפור הזה סופר לנו על נערה יפהפייה. שהסתכסכה עם האמא שלה ורבא, וגם הגיעה לידיים למצב של ידיים, בינה לבין האמא. ואז כדי לא להמשיך את הריב, היא מחליטה לעזוב את הבית, והיא הולכת לבית השכנים. בבית השכנים ישבו נשים של ערבי מסוים, והתחילו לדבר, ועל מנת למצוא, להירגע קצת, וזה ישבה איתן ושוחחה איתן במשך כמה שעות. מגיע בעל הבית הערבי, מסתכל על הנערה היפה, וחשק באותה נערה, ורצה אותה לעצמו. אני לא יודעת כמה הסיפור אמיתי, כי אני קראתי אותו מתוך זה של דתי שאמר שהגיע למצב שאיכשהו כאילו נתן לה בהתחלה מחסה בתוך החדר ואחר כך נעל אותה שם על מנת לבעול אותה. ומכיוון שסירבה הנערה ולא נתנה לו ובסופו של דבר הצליחה לחמוק, הלך וטען בפני האנשים והביא עדים שהיא התאסלמה וחזרה בה מהתאסלמותה. באסלאם, אם התאסלמת אז בתקופה היא וחזרת בך, אי אפשר לחזור, וגזר דינך מוות אם אתה מתכחש לאסלאם. ואז הוא מארגן לה כאילו משפט, ואנחנו מדברים על תקופה שבה המלך הוא טוב ליהודים. מביא עדי שקר שיוכיחו שהיא התאסלמה, ושפתאום היא חוזרת בה מעצמה, ואין מה לעשות כדי להביא את זה לידי פתרון, המקרה איכשהו מתגלגל ומגיע אל המלך. והמלך הוא זה שמארגן את המשפט. כשמביאים אותה למשפט בפני המלך, המלך מתחנן אליה, אומר לה, את תתכחשי, אולי יש מצב שבאמת את עברת לאסלאם ואת רוצה לחזור. מביאים את העדים, העדים אומרים לא, היא הייתה באסלאם, היא מתכחשת לאסלאם, היא רוצה לחזור ליהדותה, ואז בלחץ ההמונים מלמטה למלך אין ברירה אלא לגזור את דינה למוות למרות שאינו חפץ לכך. מנסה לשכנע אותה, אולי בכל זאת תתאסלמי פה, גם אם חזרת הרבה. לכן היא צדקת, היא מחליטה, היא אומרת, שאני לא מוכנה לחזור, ומעולם היא לא הייתה מוסלמית, היא תמיד הייתה יהודיה, ולא הייתה לה כוונה להתאסלם מעולם. ואז כשמביאים אותה לגזר הדין כאן בפס,
לפני ששוחטים אותה, ששספים את גרונה, היא אומרת לה, היא עושה שתי פעולות. אחת, היא קושרת את סמלתה הדוק לרגליה, שבזמן שהרגליים שלה חלילה יפרקסו, שהגויים מסביב לא יראו את ערוותה. והדבר השני, זה שהיא אומרת לאותו שוחט, ידיך יקרטו אם לא תעשה זאת במהרה. רצוני למות למען אלוהי ישראל. עשה זאת מהר. ואז בלית ברירה הוא משסף את גרונה, היא מתה, אבל הסיפור לא נגמר. הם עושים את זה בכיכר השוק, וכדי להראות לכולם שמי שמתאסלם וחוזר בו מתאסלמותו, זה יהיה דינו. הם קושרים את שערות ראשה לזנבו של הסוס, וגוררים אותה ברחבי השוק של פס. ולכן, איך? ולכן היא זוכה לתואר של צדקת, ומביאים אותה לקבורה כאן. אגב, המון מן היהודים שעולים לארץ, מגיעים לבקר את ללה סוליקה, כי נקבל אותה. אין לה שום סגולות ללה סוליקה, זה לא אם אתה רוצה להתחתן או משהו, היא פשוט סמל. צדקת. כי אני רוצה להזכיר לכם, אני רוצה להזכיר לכם, המון יהודים התאסלמו.